מושיק חדידה אהב תמיד לצייר. כבר יותר מ-20 שנה שהוא אדריכל ומעצב, הוא מאוד אוהב ספורט מוטורי וגם כדורעף, וחלומו הגדול הוא לתכנן ולבנות מלון אקזוטי בתאילנד. מה טביעת האצבע שלך? מה החתימה הייחודית שלך? אני אישית מתחבר לסגנון מודרני, מינימליסטי. בין היתר אני גם מתכנן בתים קלאסיים וכפריים. אין דביעת אצבע אחת. אני פשוט לפי הצרכים של הלקוח, אני מבין מה הוא רוצה, למה הוא מתחבר, ועם זה אני זורם. מאיפה אתה שואב את ההשראה שלך? בעצם מטיולים, מחופשות, בארץ, בעולם, מחומרים שאני נחשף אליהם. בעצם מכל דבר. זאת אומרת, זה כל הזמן סביבך, הנושא של הייצוג. כל הזמן, אתה יונק ורואה דברים, והכל נכנס פנימה, ומתישהו זה יוצא. מנפץ לי איזשהו מיתוס. אני חושב שניתן לשלב בין הסגנונות, זה לא משהו שפוסל לערב בין הסגנונות. אני בכלל לא אוהב להגדיר סגנונות, אבל אם זה נכון ללקוח, וזה עונה על הצרכים שלו, אין בכלל בעיה לשלב בין הסגנונות. אתה יכול לאפיין את הלקוח הישראלי? בהחלט, הלקוח הישראלי הוא לקוח שאוהב חללים ציבוריים פתוחים, בעצם אנחנו אוהבים לארח הרבה פה בארץ, אז חשוב שיהיה מטבח גדול שהוא לב הבית, פתוח. את בית חלומותיך כבר הצבת? עכשיו, ברגע זה. מה זה אומר? זה אומר שזה דבר מאוד מאוד קשה לעשות. להחליט ללקוח זה מאוד קל, זה מאוד פשוט, אני רואה, קולט את הלקוח מה הוא רוצה, ואני יודע להתאים לו בדיוק את מה שצריך. כשזה אישי, זה הרבה יותר קשה, כי אתה מכיר את כל הסגנונות, את כל הדברים, ואז קשה להחליט. מוכר לך. ברור. אתה מעורב רגשי פתאום. כן. איזה תכונה או תכונות לדעתך צריכות להיות למעצב טוב? בראש ובראשונה, להקשיב ללקוח, לשמוע מה הוא רוצה, הדרישות שלו, הפנטזיות שלו. הדבר השני זה בעצם ניסיון ומקצועיות. ברגע שאתה מכיר את כל המערכות, איך הכל נבנה ומתחבר אחד לשני, אז אתה יודע לזהות את הכשלים לפני, על הנייר, לפני שהם קורים בשטח, וככה להקטין את הסיכונים של הבנייה.